שלום אריה, אנחנו נפגשים היום שוב בפודקאסט שלנו, זהו הפודקאסט השלישי שאנחנו עושים במהלך מלחמת חרבות הברזל. זה השם שנתנו בהתחלה, אני לא יודע אם הוא יחזיק מעמד לאורך זמן, אבל בינתיים אנחנו נקרא לזה כך. אז אנחנו כבר שישה ימים בתוך המלחמה הזאת, ולמען האמת, חסר לי מניע למהלך כל כך קיצוני, למעשה מהלך אובדני של החמאס, שאומנם במונחים שלהם הוא הצליח, הצלחה מסחררת, אבל המחיר שהם משלמים כבר וישלמו עוד בעתיד הקרוב הוא כבד מנשוא. בעצם הם מתאבדים למען המטרה, והשאלה היא למען מי הם מתאבדים. היה כאן תיאום ברור בין החמאס, חיזבאללה ואיראן, עם פגישות בין הנציגים והפעילים בלבנון, באיראן, בסוריה ובעזה. ומהו האינטרס שעומד מאחורי המהלך? מה הרתיע את החיזבאללה מלהיכנס למתקפה בשבת שאנחנו היינו עם המכנסיים למטה? הכי הכי פגיעים. למה הם המתינו כל כך הרבה? למי זה כדאי ומדוע? לצורך זה, אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל מזרחה, וכמובן שמדובר באיראן. ולדעתי, וזו דעתי האישית, היא לא מסתמכת על שום מידע מודיעיני סמוי, אלא על... מידע ממקורות גלויים והערכה, הערכה אישית שלי. אני מחפש תמיד דברים שלא בהכרח נראים לעין, ולדעתי כל מה שאנחנו רואים וחווים בשבוע האחרון זה מסך עשן. לחימה שתתחלק בין עזה ולבנון, שמטרתה לקנות לאיראן פרק זמן של שבועיים. ולמה איראן צריכה שבועיים? ובכן, לפי הערכות של מומחים רבים, ואני בחנתי היום הערכה של אתר בשם איראן וואץ', שזה אתר מחקר בנושא ההצטיידות הגרעינית של איראן, אתר שמנוהל על ידי ויסקונסין פרוג'קט און נוקליאר ארמס קונטרול, זו עמותה מכובדת מאוד בארצות הברית, והם פרסמו ב-21 בספטמבר 2023, זאת אומרת בסך הכל לפני שלושה שבועות, לוח זמנים לא... לאיראן, לרכישת פוטנציאל גרעיני לאיראן. ועל פי לוח הזמנים הזה, לאיראן דרושים בין שבוע לשבועיים כדי לייצר מספיק חומר בקיע להרכבת חמישה חימושים גרעיניים. השבועיים האלה הם צריכים כדי לסיים את העשרת האורניום לדרגה צבאית מ-60%, שזה המצב עכשיו, ל-90%, שזה הרמה שנדרשת להרכבת כחמש פצצות גרעיניות, כפי שאמרתי, ואני מוסיף לפוצץ פצצה אחת באזור מדברי באיראן, יש להם מדבר גדול, לא ייגרם שום נזק שם, כדי להוכיח שיש להם נשק גרעיני. חסות מסך העשן הזה, שהחמאס אה, סיפק להם באדיבותו, תוכל איראן לחצות את הסף הגרעיני ולייצר לעצמה כיפת ברזל גרעינית שתגן עליה מתקיפה חיצונית. לא מדובר עדיין בחימוש של טילים בליסטיים או תקיפה של כל נקודה שהיא רוצה במזרח התיכון ובעולם, אלא בהוכחת יכולת. אם הם ירצו, יוכלו לחמש באחת מארבע פצצות שיישארו להם, מטוס מאויש מתאבד, או כלי טיס לא מאויש שמסוגל לשאת כטון או טון וחצי מטען, שיש להם כאלה דברים, כדי לייצר איום ממשי על כל גורם בסביבה. לטילים בליסטיים נושאי נשק גרעיני, הם יוכלו להגיע בהמשך, כי זה מצריך אינטגרציה הרבה יותר מורכבת. בשלב זה ממש לא מעניין אם הכלי הטיס שמצויד בחימוש גרעיני, אכן נושא אותו או לא. עצם האיום שהם מציגים הוא סיכון חסר פרופורציה למי שמאוים. ומי שמאוים יכול להיות סעודיה, יכול להיות איחוד האמירויות, יכול להיות אזרבייג'ן, יכול להיות טורקיה, יכול להיות אה, ישראל, ויכולים להיות אה, גורמים אה, של ארה״ב שנמצאים באזור. אם התיאוריה שלי נכונה, יש כאן שתי אופציות. אחת, שאיראן תצליח לסיים את תוכניתה, ואנו נראה ניסוי גרעיני שיוכיח כי היא עברה את הרף הגרעיני. זה אה, הוכחה ניצחת, בלי ויכוחים. האופציה השנייה, שגורם במרחב הזה יוכל לסכל את התוכנית האיראנית באמצעות הפצצה של פצצות חודרות ביצורים עמוקים מאוד שיוכלו להרוס את המאמץ האיראני של השארת האורניום ל-90% לפני סיומו. ואת זה צריכים לעשות היום, מחר, תוך שבוע מהתחלת התהליך שאני מניח שאם באמת הדבר הזה קרה, החל גג ביום שני. מי שיכול לחדור עומק הזה זה מדינה אחת בעולם, שיש לה פצצות מסוג gbu 57, Massive Ordinance Penetrator, מו"פ, שאותו יכולים לשאת רק מפציצי B2 שיש לארה״ב. הפצצות האלה מסוגלות לחתור עד 60 מטר של אדמה או סלעים, ולהגיע אל הצנטריפוגות ואמצעי ההשערה, ולהרוס את כל מה שיש שם. בצורה זאת להשמיד את היכולת הגרעינית לפני סיום התהליך. שתי אפשרויות, או להשמיד את החומר הבקיע ברמה לפני צבאית בעודו בייצור או להשמיד את המתקן ההרכבה של הנשק עצמו שאני לא בטוח אם יודעים איפה הוא נמצא כך שאני מניח שתקיפת הצנטריפוגות היא יותר הגיונית ישראל ניסתה לעשות זה בעבר באמצעות חבלות למיניהן אם באמצעי סייבר או באמצעות מתקנים שהוברחו לתוכם אם, אם אתה זוכר אבל זה רק עיכב את התהליך, הוא לא עצר אותו. עכשיו, גם המהלך הזה, מהלך התקיפה, יהיה פומבי, מכיוון שזה כבר ממש תקיפה של מתקנים בתוך איראן. לצורך זה צריך להשמיד את המכאמים האיראנים שמיועדים לגלות מטוסי חמקן. יש להם מכאמים כאלה מטכנולוגיה שהם פיתחו בעצמם, ובהמשך להשמיד חלק ממערך הגן האווירית כדי לפלס נתיב בטוח למפציצים האסטרטגיים, למפציצי החמקן, ה-B2, שכל אחד יכול לשאת שתי פצצות כאלה. ובמהלך הזה ייתכן שגם בעלות בריתה של ארה״ב במרחב יוכלו להשתתף. עד כאן התיאוריה, זאת תיאוריה אפשר לומר מטורפת אפילו, אבל היא מחזיקה מים. מחזיקה מים מכיוון שהיא מתחברת לתהליכים שעוברים עלינו עכשיו. מבחינת ישראל, הסרה מוצלחת של האיום הגרעיני האיראני תהיה ברכה, אבל גם אם האיראנים יצליחו במזימה שלהם, לישראל יש עדיין יכולת להציב איום כנגד האיום האיראני באמצעות הכרזה פומבית. על היכולות המיוחדות שלה, שעד היום איש לא יודע מי הן וישראל לא אישרה ולא הכחישה קיום כאלה יכולות, ובצורה כזאת תיצור מאזן הרתעה גרעיני. קרוב להניח שבדעת הקהל הבינלאומית, מהלך כזה יקבל הבנה לאור המכה שספגנו, רק לאחרונה, והכרה בהתנהלות המאופקת שבה נקטנו במהלך השנים. גם אם יקרה זה או זה, אנחנו את המנה האכזרית שלנו כבר אכלנו. אני מקווה שאם באמת התיאוריה שלי נכונה, תצא איזושהי ברכה מזה שיצליחו לעצור את זה בזמן. כן, זאת בהחלט תיאוריה קונספירטיבית מאוד מעניינת, אבל כשאני מקשיב לך, אני בהחלט חושב שיש לתיאוריה הזאת תימוכים גם בשטח. צריך להגיד ביושר שהאיראנים במשך שנים התלו במערב, בארה״ב ובאירופה בנושא התוכנית הגרעינית שלהם. הם גירשו את המפקחים של הסוכנות לאנרגיה אטומית הבינלאומית, הם הסתירו דברים, הם מאוד מתוחכמים, הם המשיכו כל הזמן, גם כשההסכם עם ארה״ב היה קיים וגם אחרי שהנשיא טראמפ ביטל אותו, הם המשיכו בעבודה, לא נעשו לרגע אחד, התיאוריה שלך בהחלט הגיונית, הם רואים שאמורות להיווצר פה קואליציות, הן ארה״ב, ישראל, סעודיה מדינות הסכמי אברהם הם רוצים להראות לכולם אנחנו חזקים ואנחנו נתמודד לבדנו התיאוריה שלך מתיישבת טוב מאוד עם כוח המשימה הימי שארה״ב שלך לים התיכון יש שם נוסעת מטוסים אבל היא מלווה כמו תמיד בכמה ספינות מלחמה שעל חלקן לפחות יש מערכות הגנה אוויריות ארוכות טווח למי שלא זוכר המערכות האלה השתתפו בתרגילים משותפים עם ישראל בשנים האחרונות כלומר המערכות האלה יודעות לדבר עם מערכות הגילוי של ישראל ומערכות ההגנה של ישראל המערכת הרב שכבתית יכול להיות שגם לאמריקאים יש, איזושה, יש איזושהי אינדיקציה לגבי האפשרות שאיראן הולכת לעשות מעשה דרמטי ולכן הם קידמו לאזור את הצי הזה שהוא צי מאוד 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 חזק אנחנו כאמור אומרים זאת uh, תיאוריה אבל לפי דעתי לא יעבור הרבה זמן עד שנדע אם התיאוריה הזאת אמיתית או סתם קונספירציה דמיונית אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הנושא הזה ונעדכן באחד מהפודקאסים הבאים שלנו תודה תמיר ולהתראות